חודש טוב לכולם. ראש חודש מנחם אב תשע"ז. אנחנו חודש אב הוא החודש החמישי למניין חודשי השנה, כאשר ראשון לחודשי השנה הוא חודש ניסן. חודש זה מבחינת אמונה, דהיינו אדם צריך להגדיל את אמונתו כדי שבמשך החודש יקנה עוד נקודת אמונה במסגרת האמונה הכללית שאותה הוא צריך לרכוש בראשי החודשים. מה האמונה המיוחדת בחודש זה? ידוע שהארון נפטר, עלה לאור ההר וסיים את תפקידו בחודש זה. כשצדיק מסיים את תפקידו בעולם, אז אנחנו יודעים שהבחינה הזאת היא קיימת בעולם ואפשר להגיע אליה. כולנו מכירים את הסיפורים שלמדנו בגן. אהרון, אוהב שלום, היה בא לחבר אחד או לחבר אחר שהיו רבים זה עם זה. ככה המדרש מספר, היה אומר לאחד, החבר שלך אמר שהוא מאוד מאוד אוהב אותך. הוא אומר לחבר אהוב, הוא אומר לו, חבר אהוב, שלך שרבת איתו מאוד אוהב אותך. ואז הם היו נפגשים ביניהם ומתחבקים. דהיינו, היה מרבה אהבה ושלום בעולם. מדרגת עוד היא מדרגת בית המקדש. בזמן תשעה באב חרבו בית המקדשים. ואם בית המקדש נחרב בחודש אב, לכאורה, הוא חודש שמייצר מלחמה בעולם. כי חודש אב, כתוב בו, מי שנכנס אב ממעטין בשמחה. והרי שמחה היא מחויבת כדי להגיע לאהבת השם. והשמחה היא מקור הכוח והאנרגיה החיובית של האדם כדי לייצר עבודת השם אמיתית. איך זה שהתורה מצווה עלינו למעט בשמחה? איך זה שחז"ל אומרים לנו שצריכים למעט בשמחה? מה גם שאנחנו צריכים להגדיל את האמונה. אז עכשיו אנחנו עומדים בפני משימה. בחודש אב אנחנו צריכים להגדיל את התכונה של אותו צדיק שבא ונפטר מן העולם והוריד לעולם איזושהי תכונה. אהרון הוריד לתכונה לעולם את תכונת ההוד. ותכונת ההוד אומרת שלום ואהבה. אם כך, אנחנו צריכים ליישם את זה. אז איך קורה שדווקא בחודש אב אין את זה? תשובה, מה שהצדיקים נפטרו ונתנו בנו כוח, הם נתנו כוח פוטנציאלי. זאת אומרת שלנו יש אפשרות לבנות את בית המקדש, את בחינת השלום והאהבה, דווקא בחודש אב. רק מה, אם לא נעשה את העבודה שנצרכת בחודש אב, אז דווקא הנקודה שצריך לבנות היא נחרבת. כי אם אתה, למשל, אבא, ויש לך מקרה שבו אתה צריך ליישם את האבהות שלך, אז אם אתה לא מיישם, אז מה נחרב? האבהות שלך. אם אתה בעל, ויש זמן שבו אתה צריך לקיים את היותך בעל, ולא קיימת, אז לא הרסת את היותך אבא, הרסת את היותך בעל. אותו דבר פה. כל אתגר שאנחנו לא עומדים בו, כל דור שלא נבנה בית המקדש בזמנו, כאילו נחרב בזמנו. לכן אנחנו צריכים קודם כל להתחיל את דרך המחשבה בחודש אב, בראש חודש, שאנחנו הולכים לבנות את בית המקדש. ואם תבוא לנו מחשבה, הרי בית המקדש נחרב בזמן הזה. מה נגיד? זה לא משנה. להפך, זה מלמד אותנו הפוך, שדווקא פה צריך לבנות את בית המקדש. רק כדי לבנות את זה, את בית המקדש, שהיא הנקודה הפנימית שבלב, שממנה מושפע באופן שלם כל האור לכל הרצונות שלנו, נקודת תמימות פנימית, מצפן נפשי עמוק בתוך הנפש, שאותו צריך לבנות. הוא נחרב. כיצד זה מתבטא בעולם, החורבן הזה? שאדם כבר לא יודע להרגיש מה האמת ומה לא האמת בעולם.
אדם לא יודע להרגיש ולהפיץ מנקודת הרגש שלו את הכוחות האמוניים ושל אהבה ושלום. ומה אם יאמר בן אדם, אבל יש לי תורה שלמה שנמצאת אצלי בלב ואני מרגיש שאני משפיע אהבה. אז זה אומר לנו הזוהר הקדוש, יש להיזהר, יש לראות שבתוך הארון מכניסים את ספר התורה, והארון הוא מבחינת מלכות, וכשהיסוד מתחבר לספר התורה, כשהיסוד שהוא ספר התורה מתחבר לארון, אז יש קדושה נפלאה ומופץ אור גדול לעולם. אבל אם הארון הוא ארון של שקר, אז מלך היבוסי הרבנה, ארון עם תוספת בסוד כל המוסיף גורע, שזה סוד הסטרא אחרא, הוא יושב על הר הבית. אומר הזוהר שחודש אב הוא האתגר, לא כך הוא אומר, האתגר להשיג את הארון האמיתי בהר הבית מחייב מלחמה ודמים. למה? כי יושבים עליו קליפות, ויושבים עליו קליפות כל עוד שאנחנו לא מקבלים על עצמנו את עקדת יצחק האמיתית. הוד גימטריה גאווה. הגאווה מפריעה לאדם להשיג את נקודת התמימות. צד שני, הוד זה אהבה. זה מקום שיכול להשפיע את אורו לכל העולם כולו. רק השאלה היא אם הוא יהיה הוד או דווה. לכן צריכים להאמין שדווקא בחודש הזה יש בנו את הנקודה הפנימית העצומה שאפשר להגיע, וגם אם נחרבו בתי המקדש לא לשים לב לזה, אלא הפוך, כשקורה משהו רע צריך לראות ששם יכול היה לקרות בדיוק המשהו הטוב. הגאווה וההוד הם שני דברים שהם הפוכים זה לזה, כי הגאווה היא הרסה את בתי המקדש, היא גורמת לשנאה, היא גורמת לשנאת חינם. לכן דווקא צריך להרבות שלם, שלום. איך? על ידי כך שנקבל את התורה כמחברת בינינו. כי אלמלא התורה זה מביא לגאווה ופירוד. אחרת הרבנה, מלך היבוסי, שולט באדם והופך את הכוח של התבוסה ואת הכוח של אין לי כוח לעשות, אין לי אפשרות. זה הכוח שמוביל את האדם. אדם צריך לבוא עם עצמו ולקבל על עצמו את הכוח לפעול, את האמונה, אני בא ואני שותף למאמץ לבנות את בית המקדש שבתוכי. אדם לא יכול לבנות את בית המקדש אם הוא לא משוחרר רגשית, מחשבתית, נפשית, ולא בא לזה בלי כל החסימות. החסימות הם סוג של פחד, שאם אני אהיה משוחרר לבנות את בית המקדש, אני אצטרך לוותר על הרבה מאוד דברים בחיי. האם אנחנו מספיק משוחררים כדי לאהוב, כדי לעשות שלום? כי אם אני עושה שלום, אני חייב לוותר על העמדה שלי ולבוא לעמדה של היחד. יכולים להיות אנשים מאוד מאוד חזקים, אינדיבידואליסטים מאוד חזקים, או הפוך, אנשים שכמו חתול סוחבים תשומת לב בצורה פילית, כמו חור שחור. אבל אף אחד מהם לא יודע לקיים את המקום הזה של היחד. זו תכונה אחרת באדם. אדם חייב להיות משוחרר מעצמו, לא משוחרר רגשית שיכול להתרפס, אלא משוחרר מעצמו כדי שיוכל לבוא ליחד. אדם יכול להיות משוחרר אם הוא יודע לעשות לעצמו גבולות אמיתיים. איזה גבול אני צריך אם אני רוצה להיות משוחרר? אני צריך לדעת באיזה מסגרות אני צריך להיות משוחרר, ואיזה מסגרות אני צריך להציב חומות מאוד ברורים. כי אם נפרצים החומות בי"ז בתמוז, אז אנחנו לא יכולים אחר כך לבנות את בית המקדש. אני חייב חומות שבתוך מסגרת החומות אני צריך את השחרור. שחרור צריך להיות רק במקומות מסוימים. אם אני לא יודע להיות קשוח
וקשה כברזל במקומות מסוימים, אז השחרור שלי יהיה שחרור כזה רופס, שהוא יהיה שחרור לא אמיתי. שחרור במקום אמיתי מביא לאדם גאווה בדרכי השם. האדם צריך להיות גאה שהוא רוצה לבנות מקום פנימי כזה של תמימות, של אהבה, של שלמות פנימית, שיכול להיות שקט בתוכו, שיכול להיות אדם שמחפש את נקודת האהבה למרות הרבנה, למרות הסתרה אחרה, שבעולם הזה בדווקא רוצה להרוס את בית המקדש שבכל אדם ואדם. ויש לנו אתגר. כדי להגיע לאתגר הזה, אדם צריך סדר עבודה, אבל צריך לדעת שסדר עבודה חייב להתבסס על סדר רוחני, כי יש סדר בעולמות העליונים איך לבנות את בית המקדש. אחד הדברים המרכזיים שבונים את בית המקדש זה הבית היהודי, היחד הזוגי, היחד בתוך הבית, האהבה בתוך המשפחה, היא בונה את עם ישראל. זה כמו מעין בית שצריך להיות בנוי כתורה. אחת הבדיקות הגדולות של בית שבנוי כתורה, שהבית יודע להשקיע בבית הכנסת, שהוא בית מקדש קטן. היות והצד של האישה הולך ומתפתח יותר ויותר בדורו של משיח, אז גם לנשים יש מקום גדול בבניית בית המקדש, שהוא הבית בכל משפחה ומשפחה. בית כנסת זה מקום שהוא בית מקדש קטן. כמה אנחנו משקיעים בבית כנסת? כל אחד ישאל את עצמו עכשיו בחודש אב, כמה אני משקיע בבית המדרש, בבית הכנסת, במקום של כינוס החברים? האם אני משקיע בו? כי אם אני אשקיע בו, אז אני אתגעגע לבית מקדש אמיתי. אני חייב לעשות פעולה בחוץ כדי להפעים את הנפש בפנים. ואם אני לא עושה פעולה בחוץ, אם אני לא מביא את המשובח שלי למקום הזה, ואני לא משקיע במקום הזה, אז אני לא ארצה אותו. בית כנסת צריך להיות ניסה מעל כל הבתים בעיר, מבחינה פנימית. גם מבחינה ראשונית כדאי, אבל בוודאי גם מבחינה פנימית. ואם אני לא חש ככה, צריך ללמד את עצמי. כאשר מגיעים לזה, צריכים לחפש את הנקודה הפנימית. זה לא בפה, זה בלב, זה בהרגשה. אתה צריך בהתבוננות לעצום את עיניו ברגע התפילה, לחפש בתוכו את ירושלים, את נקודת השלמות, את נקודת התמימות הפנימית, שממנה הוא יכול לחוש אהבה נקייה, ללא אינטרס, הרגשה שהוא באמת יכול להיות מחובר. אחד הדברים העיקריים שמפריעים לאדם הוא המקום שהוא לא מרגיש שחברו מוכן לאהבה הזאת, וחברו גם מרגיש עליו ככה. לא מעט אנשים אני פוגש שאומרים, הייתי נותן את כל כולי לאהבה אם הייתי יודע שיש פרטנר, אם הייתי יודע שיש שותף. אבל יש דרך לנקות בתוכך את המקום המשותף בינך לבין העולם, בינך לבין בני אדם, בינך לבין המציאות שבה אתה חי. האם אתה יכול באופן פשוט לומר, אני מקבל על עצמי לאהוב את היחד הזה עם חברי ראובן? עוד מעט אנחנו מגיעים לחודש אלול, ששם צריך לבקש סליחה. הסליחה הזאת, כשאתה פוגש בה, אתה צריך לדעת שכל מקום שנפגשת איתו בחיים, אם חברך צעק עליך והתרגז עליך ושונא אותך, אתה צריך לקבל אחריות אישית על המקום המשותף ביניכם. לא חס ושלום להאשים את עצמך, אבל לקבל אחריות למקום המשותף. לא לכך שהמקום המשותף
יהיה שלם מצד, מהצד השני, יכול להיות שהוא לא יבוא למקום הזה. אבל כשאני שואל את עצמי, האם רשב"י אוהב אותי? התשובה שאני יכול, אולי נשאל עוד יותר גבוה, האם הקדוש ברוך הוא אוהב אותי? בשכל ברור לי, האם אני מרגיש את זה? אם הוא אוהב אותי, איך הוא עשה את זה, אם אני, בהבנותיי, לא מספיק אוהב אותו? יכול להיות שהאהבה שלו אליי חסרה, אם אני לא אוהב אותו, מספיק. או שהוא אוהב אותי בצורה מלאה, למרות שאני לא אוהב אותו מספיק. הרי ברור, בשכל פשוט, שהוא אוהב אותי. האם אני יכול לאהוב את חברי ראובן, או לשאוף למקום הזה, שאני אוהב אותו בלי קשר לאם הוא אוהב אותי? תאמרו, כן, זה נשמע יפה, אבל תכלס, זה לא עובד. אני מבין. מבין שזה קשה שזה יעבוד. קשה לנו להרגיש את המקום הזה. אבל במקומות היותר קרובים, במקומות שאני נפגש איתם בחיים, עם החברים, עם עם ישראל, כעם, עם המקום שמאתגר שדווקא שמה נלחמים בך. האם אתה יכול לעצור לרגע ולומר, אני רוצה לנקות את המקום שביני לבין החמאס. אני רוצה לנקות את המקום שביני לבין הנאצים הארורים, יימח שמם וזכרם. אני רוצה לנקות את המקום ביני לבין אותו מחבל נפשע שבא ודוקר חיילים, חיילים על הר הבית, דקר, לא? דקר חיילים על הר הבית. מה? הרג. דקר, ירה. האם אני יכול לנקות את המקום הזה ולהגיד, קדוש ברוך הוא, אני מבקש סליחה על המקום המשותף הזה בינינו. אני גם רוצה לקחת עליו אחריות, ואם יש משהו שאני יכול לעשות בו, אנא למד אותי. אני רוצה לאהוב את המקום המשותף בינינו. אני יודע שהוא לא אוהב. אני רוצה לאהוב את המקום המשותף הזה. כמה שאני יכול. או שאני אומר, מה, בן אדם כזה שונא אותי, שילך לעזאזל. זה אתגר מאוד גדול. אבל אם לא נלך כל כך רחוק, ונלך אפילו למקומות המיידיים שלנו, האם אנחנו לוקחים אחריות אישית, לא על עצמנו, על המקום המשותף, לבקש את המקום המשותף הזה, להתחיל להתגעגע אליו. בית המקדש הוא המקום שמשותף בתפילה לכל העמים. הוא לא של עם ישראל, הוא של כל העמים. עם ישראל צריך לנהל אותו. אבל כל עמי העולם צריכים לשאוף למקום הזה. הוא המקום המאחד ועושה שלום בכל העולם. האם אנחנו יכולים לקחת את האחריות על המקום המשותף הזה? לקחת עליו אחריות לא כמקום פרטי שלנו, לא כאהבה אגואיסטית, לא כאהבת עצמי, אלא כמקום משותף. האם אנחנו יכולים לייצר מחויבות כזאת שלנו למקום המשותף הזה? המקום המשותף הזה לא יכול להיכנות בכוח הזרוע. הוא צריך להיכנות על ידי כל מה שאמרנו היום. להאמין שאפשר לבנות, לומר שהמקרה, המקרה שנחרב בית המקדש בתקופה הזאת הוא לא קובע, ואנחנו צריכים לחבר לחודש אב את המלכות והבינה. להכניס את בית האם האלה לאב, שתהיה שם אהבה. אנחנו צריכים לבוא מתוך מוכנות להיות שותפים לבנייה הזאת, להיות משוחררים בגבולות המיוחדים, להיות גאים במקום הזה של התפיסה הזאת, לקבל אידיאל רוחני מסודר מחוכמה של פנימיות התורה, כדי לראות איך בונים את הרצון השלם הזה, ולהגיע לתמימות הפנימית הזאת, שאני לוקח אחריות על המקום המשותף, ואני מתחיל לאהוב אותו. לא את עצמי, את המקום המשותף, ביני לבין חברי, ביני לבין אשתי, ביני לבין ילדיי, ביני לבין הבן אדם שחתך אותי בכביש, וגם הבן אדם
עזר לי להתניע את האוטו בכביש, שאני מתחיל להסתכל, יש מקום משותף שם, אני רוצה להיות אחראי אליו, אני רוצה להשפיע לשם, למקום הזה טוב. ברגע שנתחיל לחוש את המקום המשותף הזה, נוכל להרגיש גם מה זה בית מקדש. וכשנהיה מחויבים לזה, אז נוכל לבנות את זה כראוי. חודש אב הוא אתגר, אתגר עצום. אתגר שמשכין בתוכו הרבה יכולת ליחד, לאהבה, לשלמות, לתמימות, להיות אוהבי שלום ורודפי שלום. אז נוכל לומר שאהרון שנפטר ביום הזה נטע ונתן בנו את הכוח הפוטנציאלי שאותו אנחנו יכולים להוציא מהכוח אליו פה, לבטא במיוחד בחודש זה. אני רוצה לאחל, לברך, לקוות שנוכל, שהשם יזכה אותנו לעשות העבודה הראויה שיבנה בית המקדש בכל אחד מאיתנו ולכולנו כעם ולכל אומות העולם, במהרה בימינו, אמן ואמן.